שמעתי מאחד מצדיקים שהוא אמר דבר נורא לעורר אותנו כעת. הנה ידוע שארמילוס הרשע רוצה נלחם במשיח, משיח השם, צריך חלילה להזיקו. ועל זה אנחנו מתפללים בתפילה ומתחננים שלא יקרה כדבר הזה. הוא אמר לי, מי הוא אותו ארמילוס, במי הוא התלבש, באותו צורר יהודים שיושב על צפונה של ארץ ישראל, כידוע לכולם, שמו נסראללה. נסראללה וגימטריה עם הכויל אל ארמילוס הרשע. ארמילוס. זה בדיוק אחד על אחד, הדבר הזה מביל, וצריך להתפלל חזק שאותו צורר נסראללה שעולה בגימטריה ארמילוס, לא משנה באיזושהי דרך, וצריך להתפלל על כך. ואותו צדיק שהוא לוחם כנגדו יודע ומרגיש זאת. וצריך הרבה תפילות לעניין הזה. עד כאן מה ששמעתי. קדוש ברוך הוא יעשה בעזרת השם ניסים ונפלאות, שאותו צורר תמה יעבור מן העולם, ומשיח צדקנו יחיה ויתגלה במהרה בימינו אמן.